שוק הנדל"ן בישראל משתנה כל הזמן. רגולציה, פסיקה, תכנון ומיסוי. ובתחום ההתחדשות העירונית, מי שלא מעודכן בזמן, משלם על זה אחר כך. בדיוק בגלל זה חידשנו את אתר המשרד. הוספנו ניוזפיד משפטי מתעדכן, שמרכז במקום אחד את כל מה שחדש בנדל"ן בישראל. לא סתם כותרות, רק מקורות אמינים, רק מידע רלוונטי ועם סינון מקצועי שמתמקד בהתחדשות עירונית, פינוי-בינוי, תמ"א ומיסוי מקרקעין. ליד כל עדכון, הקשר משפטי ברור. מה זה אומר לבעלי דירות? איך זה משפיע על פרויקטים? ומה צריך לבדוק לפני שמקבלים החלטה? כי ייעוץ משפטי טוב מתחיל בהבנה עמוקה של המציאות, לא אחרי שהשינויים כבר קרו. רוצים לדעת איך העדכונים האחרונים משפיעים על הפרויקט שלכם? כנסו לאתר המשרד, התעדכנו ודברו איתנו.